האדם בנוי משני חלקים. החלק של הגוף, הנפש הבהמית, שרוצה אך ורק ליהנות, תן לי ליהנות כאן ועכשיו לעשות מה בא לי. והנפש האלוקית, זה החלק השכלי, ששם נמצא כל הבסיס של ההגינות וההתחשבות, הערכים וכל הדברים הטובים שאנחנו רוצים לחנך את הילד. באופן טבעי הילד תמיד נמשך לצד השלילי. למה? כי זה החלק של הגוף. האדם בא מהעפר, מהעפר באת, וזה החלק הזה שרוצה אך ורק לקבל וליהנות ותן לי להשתולל ולעשות מה שבא לי. אבל יש פה בעיה. יש לילד בעיה. יש לו זוג הורים בבית שבאים ואומרים לו, תשמע, נשמה, אתה לא יכול ליהנות כל הזמן. אתה צריך לשבת לעשות שיעורים, אתה צריך לסדר את החדר, אתה צריך ללכת לישון, אתה צריך לעשות דברים. יש דברים שצריך לעשות. והילד אומר, בונה, לא רוצה, לא בא לי, לא בא לי. יש יסוד אחד חשוב מאוד. זה הבסיס שעליו אנחנו נבנה בפרקים הבאים. את כל הסדנת חינוך הזאת שאנחנו עושים כאן. קודם כל, מי המחנך? מי המחנכים בבית? שני ההורים. שני ההורים ביחד. יש פה גוף אחד מול הילד. אם וכאשר וחלילה היה לילד שני הורים, אבא לחוד ואמא לחוד, אין לו פה כבר סמכות שהוא יכול להתבטל אליה, אין לו שום אפשרות לקבל ערכים חינוכיים מהם. למה? ילדים הם לא פריירים. אם אבא אמר, תשמע, עכשיו אתה צריך לעשות כך וכך, או אסור לך לעשות כך וכך, הוא ילך לאמא. תגיד לאמא, אני יכול לעשות את זה? אמא לא שומע את אבא. היא תגיד לו, כן. עכשיו, אם יש פירוד בין ההורים, אם ההורים לא הולכים ביחד יד ביד בחינוך של הילד, יש לנו פה בעיה. כי ההורים התחילו לריב, אבל הילד ייהנה מכל הפריבילגיות. זאת אומרת, הילד ייהנה מבחינה חיצונית. הוא ייהנה לעת עתה, הוא ינצל את החולשה הזאת שיש פירוד בין ההורים שלו. אבל בפועל זה יזיק לכל המשך החיים שלו. למה? כי אין לו פה סמכות בבית. הוא לא יכול להקנות לעצמו משמעת אמיתית, כמו שאנחנו נדבר על זה בפרקים הבאים. הדבר הבסיס החשוב ביותר בחינוך, שני הורים שהם אחד. גם אם ההורים לא מסכימים בחינוך של הילד בפרט מסוים, בדבר מסוים שהאבא ביקש מהילד או שהאמא ביקשה מהילד, אחרי שכבר הוצאה הבקשה לחוץ, עכשיו הם צריכים ליישר קו. זאת אומרת, הבקשה לא חוזרת. לא יכול להיות שאמא תבטל את המילה של אבא, או שאבא יבטל את המילה של אמא. זה לא שייך. ברגע שקורה כזה דבר, שאחד מההורים מבטל את המילה של השני, כבר הילד מבין, טוב, לא צריך להקשיב לא לזה ולא לזה. כי לאבא לא צריך להקשיב כי אמא אומרת שהוא טועה. ולאמא לא צריך להקשיב כי אבא אומר שהיא טועה. אז אין פה למי להקשיב. אז עם אלה, הילד לא יכול באמת לפתח לעצמו ערכים. כלל בסיסי, אבא ואמא זה בן אדם אחד. אבא אמר משהו, או אמא אמרה משהו, זה כאילו שניהם אמרו. ואם אבא לא מסכים, ואמא חושבת שכן צריך להסכים, שיתאמו את זה לפני שאומרים לילד. אם כבר נאמר לילד, הם כבר מסכימים על מה שנאמר כבר. לא חוזרים אחורה. לא יכול להיות מצב, חלילה, שיתווכחו ההורים מול הילד על משהו שאחד מהצדדים אמר לו. למה? כי באותו רגע יורדת כל הסמכות שלהם בעיני הילד. ואז ממילא, מה הרווחנו מזה? לילד עכשיו אין מחנכים. כלל בסיסי, זה הכלל השני שלמדנו. הילד צריך הורה אחד, שנקרא אבא ואמא. בהצלחה.